התהליך עצמו של כתיבת ההרצאה הוא תהליך מרתק. בעצם לומדים לזקק בצורה מאוד מאוד מקצועית וברורה מה המסר שרוצים להעביר. זה אולי נשמע טריוויאלי, אבל זה סקיל סט שהוא מתנה ומאוד קשה להשיג אותו. העבודה עם הצוות בפרודקטינגס הייתה כל כך כל כך טובה. לקחת סיפור שכבר היה טוב ולהפוך אותו להרצאה מעולה. זה תהליך הליווי עם המנחה גבי, שהיה תהליך סופר מושקע וצמוד, שכלל פגישות חודשים לפני האירוע, כל פעם מתקדמים קצת ומשכללים ומחדדים את המסרים במצגת. האמת היא שמעבר לרגע של ההרצאה ואיך שזה באמת לספר את הסיפור, מה שהיה אחר כך היה אפילו יותר משמעותי, והפידבקים שקיבלתי על הרצאה היו פשוט מעולים מקצה לקצה. להרצאה בעצם היו ועדיין יש הדים מדהימים שממש משפיעים על המסלול המקצועי. כמובן שמיד אחרי פנו אליי המון המון אנשים במעמד ההרצאה, ובעצם יצרתי הרבה קשרים כבר בכנס. ועד היום אנשים עוד פונים אליי בלינקדין ובעצם אומרים לי שהם מיישמים חלק מהדברים שאמרתי, שואלים אותי שאלות. אז לדעתי יש מעט מאוד פעמים בחיים של מנהלי ומנהלות מוצר בישראל את היכולת להשפיע על כל קהילת ניהול המוצר בישראל, והכנס הוא אחת הדרכים האלה. אז אני ממש ממש ממליץ לכם להגיש את הסיפור שלכם השנה לכנס פרודקטיקס 2022. גם אם הנושא לא סגור עד הסוף, או גם אם אתם מרגישים קצת חוסר ביטחון, תהליך העבודה עם המנחים יכול להביא לתוצאות מעולות וחוויה מדהימה שתיקחו אתכם לאורך הקריירה המקצועית עוד הרבה שנים קדימה.